שלום וברוכים הבאים לאתר מייגן, אתר המשווק מוצרי גן בנוי ישירות לבית הלקוח. נציג בפניכם גדר ערבה. אני רוצה לציין שזהו חלק מדגמי מהגדר. שימו לב לצבע הכהה והמיוחד של הגדר. הגדר קלה ונוחה לעבודה. המוטות מחוברים בחוט מתכת המלפף את המוטות לכל אורך הגדר. אחוזי הצללה כ-70%, עמידות כ5 שנים וטובה לכל תנאי מזג האוויר. קוטר המוטות הוא כ10 מילימטר, זהו החוט המלופף שאנחנו רואים לאורך כל הגדר. שימושים לגדרות, קירוי, פרגולות וקירות. שימו לב לגמישות והאלסטיות של הגדר, קלה מאוד לעבודה. ניתן לראות את המוטות, אלו מוטות מלאים, ולכן החוזק והחוסן של גדר הערבה. הגדר קיימת בגבהים של מטר או 1.5 מטר או 2 מטר לאורך 5 מטר רץ. עכשיו ניתן לרכוש במייגן במחירים אטרקטיביים, משלוח עד הבית.